לבנוני, איך הוא תופס את הפעולה הזאת של פיצוץ מכשירי הקשר על כל אותם פעילי חיזבאללה? תראה, זה מאוד מעניין, כי בחודשים האחרונים דיברנו לא אחת על כך שיש ביקורת בלבנון, על כך שחיזבאללה מנהל איזושהי מערכה נגד ישראל, למען העזתים, כלומר, מה לנו לסיפור הזה? וגורם בלבנון שמעורה במתרחש בנבחי החברה הלבנונית אומר לי ערב את הדבר הבא, ישראל ביצעה מעשה לא חכם במתקפת הביפרים מכשירי הקשר, כי גרמה לאנשים שהיו ניטרלים להתקרב בתמיכה שלהם לחיזבאללה בגלל עוצמת הנזק והפגיעה. גורם הערבי בבירות במקביל מספר לנו שסך הכל החיים היום חזרו לשגרה, אבל אנשים מאוד מתוחים, מאוד עצבנים, חוששים מאוד ממה שעתיד לבוא. ובהקשר הזה יש ממש בעלה סביב מכשירי הקשר והביפרים. האזרחים הונחו מצד השלטונות לא להתקרב לביפרים, להתקן את מנגנוני הביטחון באופן מיידי כאשר הם רואים ביפרים. במקביל, יש מי ששמח לידו של חיזבאללה, מה שנקרא במחשכים. אנחנו שוחחנו עם אחד כזה, תושב בצפון לבנון, שימי לב לדברים די מדהימים שהוא אומר לנו, כמובן בעברית כל כך רוצים לשמור על ביטחונו. הנה. وضع طبيعي ونفسي عنا بس الأوضاع هناك ببيروت وبالبقاء وبالجنوب طبعا انتو اكيد عرفتوا شو صاير وهذا ما حصل نصر لبنير الدرد كبير يعني على إسرائيل بس هاي جاي كبير على راته مش حيقدر يعمل شيء ما هو معتبك ومخترق أصلا من جوا ومعروف كل كبير وصغير وش عم يعمل فما تاكلوا هم انتو بالنسبة لإسرائيل طب بشكر إسرائيل بقول تسلم أيادي إسرائيل لأنه عم خلصونا من هيك ناس إرهابيين הארגון בבלבול, תודה רבה, רועי קייס, תודה.